אנחנו התאספנו כאן כדי לראות את שמש רוקד, אז שמש. תקשיב לבן. איזה בן זונה, שמש תרקוד. שמש תרקוד. יותר גבוה, לא שמעו. מה אתה תגיד? אני יקום, צלם את מה אתה עושה עכשיו זה? יש לך דקה הפסקה. הוא מדליק פה אח. מקצועי. אתה מכיר את החג ל"ג בעומר? למה כזאת? ל"ג בעומר? זה החג שלו. ל"ג בעומר? אני... היום. אתה רואה חיים, מדליק את זה או זה? אקסיומה! מי אמר לך שיש שקר? שהוא רוצה? לא ידעתי הפעם היחידה שאתה מוציא. כן, להגיד. איזה מצצה. חיימון! ראש טוב מקטרת, אה? הנה, נצלם את המבט של תיקון. זה נכון. חבל הסרט. למה ראיתי מגניב? אמרתי לך גבית אוהבת. אני חושב שאתה חטפת לך... מה, אני חטפתי לך יותר, נכון? וואי, שתיים! די, נו, אתם. אחד כזה זה שווה שתיים. וואי, אבל תרסת לך... זהו! זה שווה 10! אתה שנה מה אתה מפסיד. אל צלם. חבל, אל צלם. די, רחל, אני יוצא מהשיניים. אל תוציא מהשיניים לדעתי. יוצאים מהשיניים, לא יודע. תראה איך אני ניגע לזה פצצה. כמו שאני ניגע לשם תקום פצצה. אז אל תסתכל. לא רוצה. איזה שחור. יש לנו אחת, בין מסתכל לשש. הנה, אתה מוציא לי מהשיניים. לא, לא, אל תסתכל. גבית אמרנו לא נותנים. מה זה גבית? זה גבית? תראה לך, אני נותן לך גבית אחת יותר. רחמים. לא להכניס כבר. שחור האיש. נראה לך שאתה מדליק לאופנות ככה. אחר תסגור. אני אפתח לך גרס. תפתח לו תגיד לו שלום, נו אלה. מה? נו? בוא רון. וואי אחי. חיים, אלי, תזהרו איתו. מה אמרת? מה אמרת? מיד? הוא יתן לי קדימה לדעת. אתה אמר כלום שיש דפוס. זה רב. תגיד שתעשה את עצמך רושם, תגיד. יאללה, שיהיה במזל. שבוע טוב. נתראה בשטח עוד יומיים. לא תמצאו את הדרך חזרה. סע כבר, וואלה, כי מזמן עכשיו כן, סיים את הבסיס.
ערב טוב! הלו! שלום, שלום. שלום שלום, תודה שקראתם לנו. בבקשה, הלאה גבר. אתם אכלתם בתוך תא צריח כמו סוציומטים. כן, אכלנו חלבה. חלבה יא בני. חלבה טעימה. מאוד טעימה חלבה. מה קרה אלי לא מצלם? אלי מאזין, מישהו צריך להחליף את עוד רבע שעה. אם כבר אתה מצלם בווידאו אז צלם גם במצלמות. אנחנו עוד 2 דקות עולים לזה. אספקה מגיע? לא, יש דברים שלפעמים אין קונים. למה כל התיירות צריכים? יש להם את החומוס, הטעים הזה, אחלה שמה. כי בשביל אין תיירות. בשביל זה יש להם כסף. עוד מעט יבוא פה... פור קאוז מיל. מי יגיע? רק 4 פרות. מי יגיע? מה? זה זרע מדולל. ראיתם את האוטו של המגן החדש? אמרתי עוד מעט יגיעו האלה שעושים... בייקינג. לא מגן יש. ראית איזה אוטו יש לחבר של, איך קוראים לו, משד? היה איזה סמבט, משקפיים כזה בהתחלה, יותר, קטן כזה, וואו, הוא היה גם לפעמים מפקד תורן. בגלל הזקיפה. זקיפה. זמיר, אתה מדבר? אמא שלך, מה? אתה לא מתבייש, אתה מדבר. אתה יודע למה זה שחור? לא בגלל זה אמור להיות בצבע הזה, זה שחור בגלל כל הקמטים. אז שזה מתפרס, זה נהיה לבן. יש לנו עד חצות לעשות את הדף הזה. בעצם איזה חוק על החיילים, ואחרי מגניב רואים את זה בצבע. מה רואים את זה? מה רואים? רואים את זה בצבע. וואו. וואו. יאללה, תחייכו, זמר, סתובב. אויש. מי אתה מכוער לי פה? אם הוא יסתובב, בן אדם. אמיר, תראה לנו את הנחש. הוא ישן. תעיר אותו. תוציא את הנשק, תוציא את החליל. תוציא את הכבל גרירה. די, ההורים של אלי מסתכלים. רגע. היי. הנה אלק שלנו. זה עושה את העבודה טובה. הנהג שלנו שעושה עבודה טובה. לא יודע איך קוראים לו. זה איך קוראים לו שעושה עבודה טובה. טוב, מישהו מגימל או משלוש, מזיין את הספר שיעלה להחליף מאוד. את אלי בבקשה. גימל שמעתי. שמעתי 3. תן לי למה. גם אנחנו מ7.5 מאזינים. הנה הסמך ויטלי. על הכיסא סמך. טוב שמישהו יקום ויגיד לי מי עשה את זה. כן, ויטלי. המפקד, אתה לא מבין. טוב, שתום את הפה, כולם מפעמים. יורי, תן קצר. מפקד אומר. מה? מה? זוכרים כל פעם אותו דבר. זמיר, תן מספר. תן... לא, זרוק מספר 1 עד 8. תן מבט על הזה, נו. תן מבט על הנחש, תן מבט על הנחש. אבל זה סרט מצונזר אמור להיות. לא פורנו. זהו את הסרט. על החליל. לא, הוא יטשטש במחשב, הוא יטשטש את הקטע עם ה... עוד שנייה, תום. שמים את הטנקים המאפנים שלנו. טנק ג' כן. כן. זה הטנק המג'וח המדומדש. ביותר. ממלחמת העולם השנייה, הטנק הזה. משהו. דניאל. כן, חמוד. אין מיקרופון, מה אתה מזהה את השכל? מה? זוכר שבסד"ח המפקד רון זיין לנו את הספר, אני צריך להתכוון לצאת לקצונה. כאילו כן. שפיץ עולם. כן. 4 פעמים הוא ניסה ולא התקבל. אפי שמעוני, זה השפיץ. מי? ראית אותו? תחקור משפחה שלו. מהגדוד בלבנון המכוער הזה. הנהג. לא ראית אתמול? בפרק כזה בא לאורך, לא ראית אותו? מעשנים את זה כאילו בנגו. ראיתי אותנו, מה יש לך? מכוער כזה. תום, אתה מסנוור אותי. כאלה אנשים מבצעים. זה העילה, זה יואו. האוויר. עזוב, ראית את חברים של איך קוראים לו? של ליאור? של? של ליאור פרץ? לא. הרבנים אחי? כן. הפריות שלהם. שפיצים, ראית השמן הזה? עם המשקפיים? מה פתאום, זה עובד רס"ר, יא נעל. השמן הזה עם המשקפיים, זה עובד רס"ר. בדיוק. שומר אוליאל, נתן לו כאפה כזה? וואלה, הטנק זה שלך? שומר אוליאל. אני אגיד לכם למה אתה עומד על הטובה, רואים 24 מאזין ב... מכוער הזה, שבחוץ, מה נראה לך? שבחוץ, הוא רגם, הוא לא ייכנס לך למה ממש.
אתה נותן לי אחר כך את הסרט, נכון? עזוב את זה עכשיו, נו, בוא נגמור עם זה כבר. עכשיו יש לך את כל היום. נו, אז בגלל שיהיה לנו את כל היום לנוח, אתה לא תוציא את זה כבר. אל תהיה זמן. תגינו אותי, אני רוצה לגמור כבר. כל היום לנוח. יאללה, נו, קדימה. לא, בזולה, תעשה אחר כך בזולה שלך, תשב. בסדר, זה מה שאתה מחכה לי? כן, רק את זה תעשה. רק את זה? רק את זה? כן. דלי, בוא רגע. מיליון דברים יש לעשות, רק את זה. הנה מביאים משופצרים, משופצרים. משופצרים? משופצרים? לא, באמת? משופצרים או משופצרים? מה כזה משופצרים? איזה סיפור קטן, אילן וייס, יום לפני נהיגות בסיסיות. אילן וייס יצא להפניה, ושי מעביר שיעורים לכל הנהגים, על תנהג, על איך מרכיבים פילון, על איך עושים עלייה מהירה. ואני מעביר לאילן וייס, הוא חוץ לנהגים, יצא להפניה, אז אני מעביר לו לבד הכל. אני מותש, חשוב לא יודע איפה הבלם, איפה הגז, תגמור אותו, רבא. הוא בא, תראו את האמירה. אילן, צוות, תראו את האמירה על הטנק, צוות פס, קופץ, נכנס את הנהג, סוגר מדף סן ג'אנטק 24, וצוות שאתה מוכן. בסדר, אילן, נשבע ככה. צוות! שכולם בהתחלה ככה. אילן, צוות! תראו את האמירה על הטנק! תרגול, בדיוק. תרגולת, עלייה מהירה לטנק, בסדר? אני גודל אמירה לטנק, דבר ככה. אני גודל אמירה לטנק. צוות, פעל! אני גמור. פעל! כזה, פעל, נשאר. אילן! קפוץ הטנק, כזה. פעל! הוא כזה, טען! הוא צועק לי טען וקופץ. עולה על הסכין, בסולה, בא עם הנשק עליו, על הצריח, לכיוון המדף מפקד. אני גמור, אני ככה, אני צוחק. אילן, אתה נהג. נכנס לתא נהג, עם הנשק עליו, תא נהג נכנס איכשהו, אני מוכן. היה לנו גם שיחה עם המג"ד באיזה נהיגות. אז אמרו לנו שהמג"ד מגיע, אני ורחם מתיישבים עם שני הצדדים של אילן, מנסים לשכנע אותו שלא יגיד שום דבר, שלא ישאל אף שאלה. מדברים איתו, מסבירים לו, אילן, תקשיב, זה המג"ד, כל זה, עזוב לך, הייתי שאלתי לו, בסדר, אני מבין, אתם צודקים. איך שהמג"ד מגיע, טוב, אם מישהו יש שאלות, רך, לא מעניין דעת, שב ועודד אותה. שב המג"ד, המג"ד
טוב, כולם עכשיו מלא כוסות. יאללה, די. משהו משקר? איפה יאללה, נועם. לחיי האזרחות. למה כי אין שום דבר יותר מתוק מהאזרחות. תרגיז אותי, אני מוזג לכולם ואין לי כוס אחת. מילניום הבא. זה הסמך מ"פ מעצבן. סלם גם את התמונה. חיים, אני צריך לפלאפון שלי, חיים, שהיינו על מה מדבר. בחדר. יש וידאו. הרבה! אחורה! יאללה, אלכס, איפה אלכס? תומר, הקדושה! זכר אמא שלך! מה תמיד היינו מרגישים? גם שיוצא הביתה. דניאל! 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 הרגת אותם. אלכס, לאט עושה, לאט תגס, לאט תגס. עכשיו יש נקודה אדומה. אז זה מקליט. עכשיו בשביל להפסיק את לוחצת עוד פעם. הנה, הנה, הוא מה, תזיק אותה. יובל, תוריד את הכיסוי. חיים! חיים! חיים, לא ירד... בדיוק באתי להגיד שאתה משהו מצטרף. נראה כמו טוב טוב הגמל הטוב. הצד של הסגל, קבניסט! איך הוא שמעו את הקבניסט? אני לא מאמין מסע אחר כך.
אני לסחוב עליי פנטר. צד שלו. אני נכנס ביום שישי על הפוגע, אני רואה אותו ככה שעור על הסק"ש עם בלאי, מתחיל לגלגל לי כל מיני דברים. שאלת אם זה חוקי, קיוויתי זה חוקי. בטנק הוא גם עושה את זה, מה, אני יושב כאן בחצייה. לא, הוא רק מגלגל בטנק. אתה לא מתאפץ, נכון? כן, אולי. בן, אני לא יודעת למה המצלמה, רק אני מעבירה אליך, נהיה מטושטש. רק אני מצלמת אותך, נהיה מטושטש. רק זה מדבר ברוסית, בקל זה. מולך? איפה הוא? המ"מ חיים עולה מולו בקשר. תעלה מולי את ג' זוג. איתך גפרור חיים. אני הייתי בטנק שם. אתמול היה. חיים, חיים. הזזנו את הטנק שלי. עשינו טנק אחד וישן שם צליח. אז אנחנו כזה, עושים כזה מבין לאחור, רואים שם נדלק ככה. חיים נצבע, אומר, חדלה. כי אתה הכי טוב. זוכר את החיים. מה? מה הכי טוב במקצועות? אלכס טוליגר. יצירת מופת. איפה מי שלי? יש בעיות אין בעיות. בסוציומטרי אמרו לנו לא לרשום אותו בתוך מעמד הקמה. לא לרשום אותו. כל יום ראשון בפק"ל היה או המפקד רן או אלון, הבאר שבעים. הולכים לקחת אותו מבית החייל כדי שיגיע לבסיס. היה בגיל ב-6 בבוקר, פוצים לו לחדר, תופסים אותו, מראים אותו לאוטו. גם ככה לא הגיע. היה לנו פעם אחת בנק. ואז אחרי זה פשוט שנת בנק. שנת בנק. בדיוק כמו שהוא אמר. הוא היה איתנו בחדר, הם שמו אותנו. אותו ואילן וייס. החדר המוגן וייס. כמעט הרגו אחד את השני. אילן וייס מצליח. אילן וייס היה שם את הבגדים שלו מתחת למזרח. הבגדים המזרחים שלו בשיח. הוא נגר ישן למטה, היה מרחיק תזכיר אותו. עכשיו הוא מגלק חיים, הוא מסתכל להיות מאוד נמוך, זה מדאיג אותי. אלכס? אני פגשתי את זה במקצוע. מה יודע? סיירים, למשל הסגל של מכולת כביסה. לא יודע אם זה לא מצליח את זה במשל. עייף וזה. זה להמשיך. ענבל, זוזי מזה! עזוב, גם ככה לא רואים אותך, המצלמה נשרפת. נו, תורידי את הכיסוי, ענבל. שלינדר! מה, וטוביה? בוא, טוביה. מה לי? נראה לי יש לו וואחד חום, לא? מה הסיגר? איזה פה, 90 מעלות. כמו שלי אומרת, זה יכול להתגלח טוב. אני אומרת, זה היה טמבה, אתה אומר משהו? כן, כן. אתה עושה את זה לי? הלאה, אחד. המפקד בוא. בסדר. עובר עוד אחד. לא, המפקד. עוד אני בא תשימו לב, צעיר. עוד 7, בוא, אחרי קצת. זה מה שאומרים בא. אגב, זה חולצה יפה. 4. המפקד, הוא לא מבין אותי, אני לא מדבר לאט, יבין. בוא נריץ פעם, אני רואה אותך שוחק איתך. איך הוא הביא אותך? כל פעם הוא קומתה חדשה, ופחות נצטרך מהקודם. עד שהוא מקמצה קומתה, הוא מאבד אותה. איך? לא מדבר איתך, לא. מה זה? בוא'נה, הוא עצבן אותי. אחרי תסתובב בבוקר, אני קם בבוקר בסיירים, קם לי, עייף, לא יודע איפה אני, מת לו אחרי ריצת בוקר לרוץ להשתין, אתה הבוקר... יש פה בעיות לבד. בסדר, יהיה בסדר. הכל בסדר, הוא יהיה איתה.
הוא רוצה חיר. לא עם הדמעה פה עומד לי. איך רחמים צוחק עליו? לאן הוא רצה ללכת? לא, לא. חובלים, גיבוש חובלים. כל מי שאוהב את שירת דש, ייתן את שירת דש. שום לקראת. לא, מועצה אזורית אשכול. לא, מועצה אזורית אשכול. לא, קריית גת. קריית גת. אתה ילד, המושכל עם הכלב. אוטובוס כל יומיים. אלי, אתה בא לציין את המשחק שלנו. כל הסגל לקרצמן באהבה. ובפספוס גדול של מפקד רעים. הצחוק הזה. הצחוק! מה, היית בא בהפתעה? זה הנסיבה התוצאת למכה. קטן. אני פספסתי את הבאז. היי. רגע, בוא, אתה יודע לשחק. בן, בוא. אין פה כולם, תבין, התקף הזה, לא בהתקפה, מדע ש... עד 10 באחד הוא זורק, הופ! הוא עולה! עלה! סל! חוץ! אופיר, לא! בוא! גד! נו! יד. זורק שם!
סרגל. משחקים על השערים. לא נכנס למגרש. זה עושה מכריע.
שמש שלי, שמש שלי. מרגיע, כאן 2 מרגיע. עבור, תומר, החוצה! אופיר! מה? מה קרה? באמת, זה יפה. מה? זה יפה. זה חסל, תוצאות צודק, זה לא יפה. אחי, שמתאמץ ונשתה אחר הרצפה. זה לא יפה. יש לי פתיק כמה חודש. יורי! למה? יש חשב ביציאה. אופיר, תומר! אתה לא יכול לעשות את זה, יותר בכוח. Bueno, bro. Ya, תשע, נקודה מכרעת.
זהו, עכשיו נקודה מחרת עם שמש וחבר'ה נכנסים, מנצחים, מרוויחים פיצה. עומד במקום, יאללה איתך, שמש. דניאל! אני לא ראיתי איך חטפו לך פה. אלכס, תן גד לאט, תן גד לאט. כלי החושין ראיתי. הם בלעד תעצבן. תעשה לטלסקופ, לארטישוק ולקולימטור. תדליק ארטישוק, יאללה. תוריד הידראולי. אוקיי, תעשה טלסקופ, ארטישוק, קולימטור, ותוודא כל הזמן שאתה על, אם אתה צריך להגביה, תגביה ידנית, אוקיי? אני נכנס לעשות למטה. תמונה, פותחים את הבוקר. לידי, אסנג'ר אותך, שים את צריכים בטרק עכשיו. אוקיי, לעשות את זה למטה. אתה יודע שהכל מתועד עכשיו, אז כל מה שאתה אומר, אתה לא יודע לעשות, אחר כך המפקדים יראו את זה. תעיף את העטיפה שזה משמלת. מה אתם מנסים לעשות? לפעלח לטנק אחרת או זה? לא. עמית, שכפה לנו... נכון, אני בעל מקצוע, משכפל מפתחות, טעיתי, טעות, מה אני אעשה? אלי, תראה פנים על... מה אתם רוצים? איך לך בעיקון לירי, איך אתה עומד לקון למשהו? זה רק אחד אבל. רק את הדרך שלנו. תעבור אותם. יש גיבל? מנגן לנו מנגינות באמצע. עוד יש טעניליון 2 שם?
10 הרבה? יאללה, שירו פה. קטעים זה. הקקש בא אז כל העולם נעצר. נראה לי יורים על נילי בכלל. נו, שאחד יעוף משם כבר. חבר'ה, החלטתי, אני חוזר לגדוד. מה גדוד? בתור מפקד. מה זה? למה, נמאס לך מישיבה זו? טוב, זה החוליונרים... מה הקשר? אני לא רוצה... גנן, אני לא רוצה להיות כאן. נראה לי החוליונרים התייאשו מהטנק שלי, זהו. שלך? בסדר, זה כשהוא באחריותי הוא הגיע למצב כזה. איזה יום היום? שני? זהו, החליטו לעשות ממנו מטרה. יום שני היום? כן. החליטו לעשות ממנו מטרה, כמה העמידו זמן אותו אתה... ככה. נו, 3 שבועות או שבועיים? מה? זה לא עובד? צריך לסובב את הגלגל להפסיק ל... לא, לא גגלת, הבעיה זה טען אנטנות. מה? לא הטנק שלנו, אנחנו לא יכולים. יאללה, יהיה לך מה לצלם. יהיה מה לצלם. תתכונן, עוד מעט יהיה ירי כבדה. זה הוא הביא את זה. אל תוציא את זה. לא, שהכל מסודר ודק יעבור. כן. תסתכל בטלסקופ. טלסקופ, מה הייתי? מה עם הבוט והבוקסה? תעמי את נקודה. עכשיו סימן זרים. יונתן וואן. וואן. לאחר. שעלה גוש ומרח. אורי, תנמיך נקודה שלמה. עכשיו תעלה לאט לאט. נקודה למעלה. על!
עוד טיפה למעלה. לעלות? עוד קצרה. בסדר, חגי, אתה רואה? Allah.
אש! וואו! וואו! מה זה? וואו! נו! וואו! מה זה נותן? שלומי, אתה יורה שלומי? כן. כן? על מי אתה יורה בדיוק? לא, זה לא נדלק. זה לא נדלק. לא נדלק. לא רוטנברג ירה, אני יריתי. אני יכולתי לבוא בתוך אותה נהג והוא כבר... רוטנברג! איך אתה ניגע, משה? אני אלוף פיקוד. לא קרפד בכינון אחרון. כמה זמן הבאת מטרה? כמה אתה אחי משהו? איפה איך קוראים לו? חגי. מדריכה של חגי. מסגום נראה לי. חגי, מה זמנים? חטיבת כוח. שתראה אותם! היה יפה המטרה השנייה שלי, אלי. כן. עשה הרבה צהוב? כן. פום. נו גרע. רציתי ללחוץ אותך למטרה. כאילו לחצתי, רציתי מסתיר. מה אתה? טלי ואלכס, טלי, תום, אייל כהנא. מלא כוכבים. גדל. אחד יושב כבר, מסתכל על המטרות שעובד. כן, ודאי, זה בעד עליו. זה משעמם להם, מה נראה לעשות? מסתכל על כל הדבר השערות האלה. על היד, זה גם לא ככה. שודד ימינה, התותח הולך ככה, חוזר מפה. הפיצות, יש לה הפיצות. זה הפיצות שלנו בשוק. ראינו מישהו עבד ביצר. נראה לך שאתה אומר לו, נראה לך? מאוד. מאוד נראה לי. ראיתי בלי איסוף בכלל. אם אתה פוגע מטרה, אתה בטוח את תפירה לפעמיים, פגע מטרה ועל תוצאה בכלל. לא יודע, כמה הסיכוי לצורה, כמה אתה אצלם, אם אתה לא פוגע מטרה, בין לזה, אתה יודע מה קראנו בטנק ברסול, בצנף, אף לנו מה קרה? אף כל הפיח, אתה שומע? כל הזה, אף לנו בתוך הצנף. אתה רואה לו, השתפור בתוך הצנף, אתה לא רואה כלום. אנחנו חייבים שהוא יחתיע. זה המטרה. יאללה, צריך את הקושייה, חבר'ה. תביא את האמת. למרות שהחלטה אחת בערב, לא יעזור. מה, אתה תשתהה? וואלה, ירדת בזה... רק יורד, יורד. איזה עשר שלי? תראה את אותך שם. חגי, תביא את ה-24? איך שבע? שאלה. בוא'נה, אבל נועם, בפגעת הראשון, אף אחד כל הפחד לראות בעיניים, באתי ככה ומככה, גם יוצאים לה... לא ראיתי כלום. אבל בזה שהחטאנו, כן ראיתי. אמרתי לו, אני חושב שזה מימין. לא הייתי מאחור. אחורה מהר, שתיים עליהם. מה אתה עושה?